אנחנו בקרלייל, מועדון הכדורגל של קרלייל יונייטד, ליג 1, ליגה שלישית. אנחנו רואים פה את הפסל בכניסה. הכניסה למועדון ממש מהכביש הראשי לכניסה לעיר, מאוד מרכזי. בבקשה. ו... נכנסים פנימה. Welcome to Carlisle United FC. בבקשה. סגרתם את האוטו? A winning team. העונה קצת פחות, אבל פחות הם אופטימיים. זה יופי, הצבע הכחול משתלב עם שמיים אפורים. ממש מגרש בלב השכונות של קרלייל. יש פה פארק מאחורה. מה זה RFC? בטח רגבי. רגבי פוטבול קלאב. זה המועדון רגבי של קרלייל. בדרך כלל המועדונים האלה נמצאים בקרבה אחד לשני. אז הנה עוד אחד. זה ליגה שלישית? לא צחוק.